פעולה שבה הקרדיט מגיע למוסד ולחיל האוויר באותה מידה. פה חלקו של ראש המוסד היה מאוד מאוד קריטי. אמרתי לו, אתה כפוף לראש הממשלה, לך לראש הממשלה ותבקש שאנחנו נטפל גם בזלזלים. היה לנו מודיעין ארוך טווח, כלומר של כמה שנים, וראש המוסד היסס אם כבר כדאי שהחיזבאללה ידעו שיש לנו את האינפורמציה הזאת. ואני חשבתי שאנחנו בנקודת הזמן הזאת היינו כן צריכים להשתמש בזה. אני אומר כך, הטילים הללו יכלו להיות לפני שעתיים במקום אחד ואחרי שעתיים במקום אחר. וכולם הושמדו. זה היה דבר מדהים. עבורי ההודעות האלה, הפתקים האלה, האיומים האלה, שמכניס לך מזכ"ץ, שאתה רואה אותם מגיעים עם הפתק, אתה כבר חצי שבוע. מה שהתברר לי זה שהמפקדים הבכירים בכלל נמצאים אחורה. אני לא הבנתי, אמרתי, רגע, מה זה? זה צה"ל של אחריי? אתה יודע, גדי איזנקוט, הוא אומר לי, דני, אתה חי בסרט, זה לא חיל אוויר פה. פה יעשו את כל מה שצריך שלא למלא את ההוראות שלך. והוא צדק. מזכירת המדינה מגיעה ערב שוב לישראל לעדכון נוסף של ראש הממשלה בהתקדמות שהושגה. המהלך המדיני מעלה הילוך, וכאן זה אמור לקרות מועצת הביטחון של האו"ם. אם הייתה ישראל מגיעה להכרעה צבאית, הכל היה קל יותר, וכשזה לא קורה, גוברות קריאות האו"ם להפסקת אש זמנית, שתאפשר סיוע הומניטרי. Any ceasefire has to have circumstances that are going to be acceptable to the parties. היא נסעה כמו מטורפת. אני אומר לזכותה, היא היה בה איזה כושר בלתי רגיל. נכון שהיא טסה במטוס פרטי, עם תנאי טיסה נוחים, אבל בכל זאת, תשמע, לעבור מרחבי זמן כאלה ולעמוד ולהיות מפוקס וממוקד. כשהיא באה אליי ב-29 לחודש, היה ברור שיהיה כוח בינלאומי. פתאום היא אמרה לי, מה בקשר לחוות שבא? ואז הזכרתי לה שיחה שהתנהלה בינה לביני 1 חודשיים ו10 ימים קודם לכן. פגישה בארבע עיניים. המפתח לסידור המצב בלבנון, ותזכור, במאי, האם תהיה מוכן להגיד שאם האו"ם יחליט שחוות שבא שייכות ללבנון, שבמידה חיזבאללה ייסוג מדרום לבנון, אתה תהיה מוכן לסגת מחוות שבא ולתת אותם ללבנון? אמרתי, אני מוכן לשקול גם את זה. עכשיו פתאום באה אליי קונדי רייס, ואומרת לי, חוות שבא. אמרתי לה, מה? עכשיו את מכניסה לי את חוות שבא? לא יקום ולא יהיה. אני לא אסכים בשום פנים ואופן. הסכמתי איתך לפני 2 חודשים. הייתי מוכן לעשות ג'סטה, אפילו להגיד שאם יתקיימו התנאים האלה, אני אהיה מוכן לוותר. עכשיו שהם התחילו מלחמה, שהם גרמו למות של אזרחים ישראלים בהתקפות על אוכלוסייה האזרחית, אני אסכים לתת להם את הניצחון הזה? בשום פנים ואופן. היה בינינו ויכוח, בסופו של דבר היא חזרה בה, והיא אמרה, אני מחר אחר הצהריים אסע
סניורה ללבנון. אני מעריכה שביום שלישי אפשר יהיה לסיים את המלחמה, לקבל החלטה וזה. כמה ימים אתם צריכים? אמרתי, מבחינתי אני הייתי רוצה 10 ימים. למה? כי אני חשבתי שעדיין לא מספיק הקינו בחיזבאללה, וצריך להכות בהם עוד, וצריך להרוג עוד לוחמי חיזבאללה. פיצוץ בבית מגורים בכפר קנה בדרום לבנון גרם למותם של כ-60 אזרחים, בהם 27 ילדים. כלי תקשורת בלבנון מדווחים שכ-40 בני אדם נהרגו בכפר קנה שבדרום לבנון. 30 ביוני הוא בהחלט יום שבו המערכה משנה את פניה באופן קיצוני ביותר. אחד הדברים שיש במחסור זה זמן. זה הוציא אותי מדעתי, שאני צריך ללכת לנשיא קצב, עוד לא ידעתי אז מה שאני יודע עליו היום, כי כתוב בפרוטוקול, פעמיים ביקשתי מראש הממשלה שיפתור אותי מהדבר הזה, והנשיא סירב. כנראה שאנשים שהתרכזו בבית מסוים, ולא ידענו על הימצאותם שם, נפגעו. כפי שאמרתי, אנחנו מביאים לזה הרבה צער. בבוקר בישיבת ממשלה אני מקבל ידיעה שבעודה יושבת עם שר הביטחון, הגיעה ידיעה על קנה. קיבלתי החלטה שבשל העובדה שאני אינני מעורה בכל הפרטים עד הסוף, ועדיין מקבל דיווחים מהשטח על בדיוק מה קרה שם, שאני מלא את הנושא הזה כנושא. كم شخص كنتم؟ كنا بحدود 55 شخص. 92 ילדים שאופסנו שם. זה מה שאתה מקבל בהתחלה. וזה מה שקונדליסה מקבל בהתחלה, וזה מה שסניורה מקבל בהתחלה, וזה מה שעושה את הסוף. בסוף מתברר שיש 30 נפגעים, רובם לא ילדים. אבל לבדוק לוקח לנו 6-7 שעות. 6-7 שעות בעולם של היום. זה זמן שאי אפשר להחזיר. مجزرة أكثر من 25 طوفة. You've got smart bombs. Well, it seems pretty stupid to put them into a civilian house. It's absolutely dreadful. It's quite appalling. היועץ שלה, דיוויד וולש, מתפרץ, מציב לה את הלפטופ מול העיניים ואומר לה, תראי מה קורה. لو أمريكا عملت العالم كله ضلنا نعافي. ישראל ספגה אש מדינית לא קלה מאז תחילת הלחימה, אבל מהיום מדובר במתקפה דיפלומטית של ממש. We must condemn this action in the strongest possible terms. היא אומרת לי, מה קרה פה? מה קרה פה? אמרתי, תראי, אנחנו במלחמה. אירועים כאלה יכולים לקרות. מזכירת המדינה ביטאה איזשהו כעס כלפיך על העובדה שלא התקנת אותה. לא. ראש הממשלה הלבנוני סניורה חש ברוח הגבית. הוא דורש ממזכ"ל האו"ם לכנס בדחיפות את מועצת הביטחון ולייצר הפסקת אש מיד. על המקום היא קיבלה טלפון מפואד סניורה. אל תבואי ללבנון, סניורה לא יכול לראות אותך. היא חשבה שעולמה חרב. עכשיו, לרגע נכניס את זה גם בקונטקסט של קונדי רייס. במגזין של הניו יורק טיימס באותו יום, ביום ראשון, התפרסם מאמר שנותן איזושהי הערכה על התקופה שהיא שרת חוץ וקוטל אותה בצורה נוראית ואומר שהיא בעצם לא הביאה שום הישג והיא מסתובבת כל הזמן במזרח התיכון והיא לא מצליחה לעשות שום דבר. בערך ב-12 או 1 אומרים לי שקונדי רוצה לבוא מיד אליי למשרד. עכשיו אני יודע שהיא באה אליי, זה אש וגופרית. אני שולח את טורבו זה דוקטור יורם טורבוביץ', לפגישה עם עוזריה ואולי גם איתה. קודם כל, ככה לתת לה להוציא את הקיטור, כי להוציא את הקיטור על עוזרים זה בסדר, אבל איתה ואיתי זה כבר מקבל מימד אחר לגמרי. והם גם אומרים, תראי, הוא לא יכול, יש לו פגישה כל שעה עם שר חוץ אחר, עד שעה 7 בערב. הוא לא יכול. תביני, אנחנו הנחנו שעד 7 בערב, קצת הסערה תשכח. בינתיים קיבלתי מידע, לא שיתפתי בזה, אף אדם, כולל לו, אפילו לא את עוזריי. כי זה היה מאוד רגיש. שהנשיא לא מתרגש ממה שקרה. והוא אומר, סליחה, תתנו לאולמרט לעבוד. I'm fine. How are you? Personally, I'm fine. היא מגיעה ב7, אתה רואה כבר על הפנים שלה שהיא זוהמת.
אומרת, Mr. Prime Minister, let's sit and talk. בסדר? ואז היא אומרת לי, אני מאוד מתפלאת שדברים שדיברנו אתמול בערב בארבע עיניים מתפרסמים בעיתון מעריב בכותרת ראשית. אני שואל אותה, מה התפרסם בכותרת ראשית במעריב? היא אומרת לי שאתה אמרת שיש עוד 14 יום למלחמה. אמרתי, תגידי לי, אני אמרתי לך דבר כזה? היא אומרת לי, לא. אמרתי, אז למה שאני אדליף לעיתון משהו שאני אפילו לא אמרתי לך? ב', יש לי לך שאלה. אם את כבר שואלת אותי, יש לי לך שאלה. בהארץ בבוקר כתוב, קונדי רייס בדרך לישראל, לראש הממשלה צפויה שיחה קשה מאוד איתה בעניין חוות שבא. מאיפה הארץ ידע שצפויה לי שיחה קשה איתך על חוות שבא, עוד לפני שאני ידעתי? אז היא אמרה, טוב, אתה יודע מה, בוא ניגש לעניין, נעזוב את ההדלפות. אמרתי לה, אוקיי. היא אומרת עכשיו, בוא תעזור לי למצוא דרך להשפיע על ראש ממשלת לבנון, שישתף איתנו פעולה. הוא אמר שהוא לא רוצה לראות אותי, אני לא נסעתי אליו. אמרתי לה, מה את מציעה? היא אומרת, תודיע על הפסקת אש חד צדדית של 48 שעות. אמרתי לה, no way. אין דבר כזה. אני מתנצל אם נהרגו אזרחים שלא בדין, אבל אני לא אפסיק. ואז התחילה התמקחות, ובסוף הגענו לנוסחה שאומרת כך. אנחנו נפסיק להפציץ מהאוויר בתים רבי קומות בדרום לבנון, בהנחה שאני לא אמצא משגרים בפתחי הבתים, אני לא אפגע בבתים רבי קומות 48 שעות. סיוע אווירי לכוחות קרקע, פגיעה ברכבים או בציוד שלהם בכל המקומות האחרים, לא בבתים רבי קומות, כל זה ממשיך. היא אמרה, אוקיי, זה בסדר. אמרתי לה, אני אוציא הודעה תוך שעה דרך דובר צה"ל, והיא אמרה, אני מבקשת את רשותך להוציא ב-11 בלילה הודעה שזה הסיכום שהגענו. אמרתי, אוקיי, fair enough. אני מוציא את ההודעה קודם, אני מוציא את ההודעה אחר כך. אני ממשיך בעיסוקיי, ב-11 בלילה, all hell breaks loose. I welcome Israel's decision to suspend aerial attacks for 48 hours as it investigates what happened at Kana. אומרים לי, אתה הסכמת לא להפציץ 48 שעות, ועניינים וטלפונים וכל העולם כמרקחה. We also obtained agreement on a 24-hour period of safe passage. ואז אני בודק, והמזכ"ץ שלי אומר לי, דובר צה"ל לא הוציא את ההודעה. לשכת אולמרט מעדיפה להשאיר את ההודעה להפסקה ללשכת פרץ, עדיף להם שהוא יוביל את תדמית המתקפל. בסוף קרה שאף לשכה לא הודיעה להפוגה. לא מוצאים את הדובר שלנו לשום מקום. מה התברר? האיש עבד 48 שעות, לא ישן דקה. הגיע הביתה אחרי שהוא סיכם את נוסח ההודעה עם דוברת צה"ל, נכנס לבית ונפל שדוד על מיטתו, ולא הצלחנו להעיר אותו. מבחינתנו, לעצור ל-48 שעות זה להוציא את האוויר מהריאות ומהגלגלים ומהכל. מה עכשיו? קודם כל, יש לנו כוחות קרקעיים שנמצאים בתוך לבנון, מפוזרים בכל מיני מקומות. מה זו עצירה כזו? יורים, לא יורים, מתקדמים, לא מתקדמים, הם חשופים, חיל אוויר יכול לעזור להם, חיל אוויר לא יכול לעזור להם. את מה תוקפים? אני לא אהבתי, אני אמרתי את זה, לכן היו גם כל מיני הקלות בעניין הזה. ראש הממשלה נתן לזה פרשנות. אנחנו היינו ערוכים ביום שלישי, על פי לוח הזמנים של קונדי, לגמור את המלחמה, בתנאים שאנחנו רצינו אותם. התקלה הזאת של כהנא, שאין שליטה על הדברים האלה, הם קורים, אנחנו תמיד יודעים שהם קורים, והם קורים במלחמות וכדומה, בעצם גרמה לדחייה של זה בשבועיים. רואים אותו כאן. אחרי השיגור מסתובב, נכנס לבית תמים לחלוטין. אנחנו מפציצים, אז אנחנו מראים את זה, ומראים את זה, ומראים את זה, ועושים מסיבות עיתונאים. חבר'ה, מה זה? אנחנו מתקיפים אזור שאין לו הגנה אווירית, שאין לו מטוסים, שאין לו כלום. ביג דיל, הורדנו בעידן של 14, הורדנו בעידן של 30 מקומות. זה, אני לא אומר את זה כדי למתוח ביקורת, אני אומר את זה כדי להבין, הם לא מתרגשים מזה. ממה הם מתרגשים? נניח, אם זה, נניח ישראל עשתה, אני לא יודע. אבל אם שאתה תופס את הרמטכ"ל של חיזבאללה,
באמצע רחוב, בדמשק, סיכול אלים, בפעולה שלפי מה שהעיתונות הזרה כותבת, היא הייתה פעולה מזהירה. אני לא יודע, אני ודאי לא יכול להגיב על זה. זה, יש לו משמעות לאין ארוך יותר גדולה, מאשר שמטוס חיל האוויר מפציץ. אותי, כשעוקץ אותי יתוש, כזה קטן. אני יומיים, אם אני לא שם 10 נשכות וכו', אני יומיים משתגע. יש לזה משמעות גדולה מאוד. עימאד מורניה, שאף מדינה לא קיבלה עד היום אחריות לחיסולו, היום חושף הוושינגטון פוסט כי עימאד חוסל למעשה במבצע משותף של ארצות הברית וישראל. The Mossad came to the CIA, possibly as early as 2006, and said, we found Murnia. לכל אורך המלחמה אמרתי למפקדי הצבא, תביאו לי פעולות מיוחדות. הגיע אלינו מידע שיש בבעלבק בית חולים, ובבית החולים הזה יש אגף סגור ומסוגר שככל הנראה הוא מטה סודי של החיזבאללה. אחד היעדים שמאוד רצינו היה אחד הרופאים שהכינוי המבצעי שלו היה צדוק. הוא איראני ממשמרות המהפכה. הרופא הזה הוא אותו רופא שסייע בחטיפה של אלחנן טננבאום. הוא למעשה כנראה טיפל בחטופים שלנו, שייתכן והיו פצועים. שווה המאמץ. זאת אומרת, הוא היה מספיק ערכי בעינינו בשביל להביא אותו. הצבא עצמו, המפקדים, גם המפקדים הבכירים, היו זקוקים לעידוד. חבר'ה, רגע, אנחנו עדיין הצבא הזה שיודע לעשות דברים יוצאים מן הכלל. בואו, אל תיכנסו ללחץ. הם באו אליי עם ידיים רועדות. הם קיוו שאני אגיד להם לא. אני זוכר שהם ישבו מולי, וראיתי איזו הבעה של תדהמה על פניהם כשאמרתי, מאושר. הופתעתם שאולמרט אישר את המבצע הזה? לא. באישון לילה ביצע השבוע צה"ל את אחת הפעולות המורכבות בעומק לבנון. טייסת מסוקים הנחיתה לא פחות מ-200 לוחמים בבעלבק, 100 קילומטרים בתוך לבנון. לפי דעתי זה היה המבצע עם מספר המשתתפים הכי גדול אי פעם. אני חושב יותר אפילו מאנטבה. לא חושב שבאנטבה השתתפו 200 לוחמים. בשלב הראשון אתה מנחית אותם. המסוקים יוצאים מהשטח, יכולים לקרות דברים נוראים. בבית ראש הממשלה יש מהכניסה ועד קצה חדר העבודה של ראש הממשלה, יש איזה 30 מטר. אני הלכתי כמה שעות, הלוך וחזור, הלוך וחזור, הלוך וחזור. כאן אפשר לראות את החיילים יוצאים מבטן המסוק בריצה אל המטרות. שם סרקו החיילים משרדים, נמצאו שם אמצעי לחימה ומידע מודיעיני. הפעולה עצמה הצליחה בצורה יוצאת מן הכלל. אנחנו נכנסנו למשרדים של החיזבאללה. ואז הם מגיעים לנקודות כינוס, לא כאלה שהם נחתו בהם, אלא אחרות. ואז הם יוצאים. כשהם יוצאים, עד שהם לא עוברים את קו הים, אתה עוד פעם מתחיל ללכת. הם עשו מבצע מאוד יפה מבחינה מבצעית. עם תוצאה לא כמצופה, כי התברר שהקנדידט לא היה שם. אלפי המילואימניקים שהתגייסו בשבועיים האחרונים הגיעו חדורי מוטיבציה, אבל מהר מאוד הם גילו שצה"ל לא התכונן לקראתם באותה רמה של חריצות. לא בציוד, לא בהכשרה, אפילו לא במזון. אנחנו חיים פה על האוכל שהעורף שולח לנו, על הבמבות ועל הביסלי לא ייתכן שצבא שלם יחזיק העורף והחבילות שהוא שולח. כרגיל במקומותינו, הדבר הזה נופח מעבר לכל מידה. היו בסופו של דבר 2 אירועים כאלה. אחד מהם הוא אירוע פוליטי. מה זאת אומרת אירוע פוליטי? הקצין המתלונן הוא בן של חברת כנסת של זהבה גלאון. לא הגענו. לקח לצה"ל כמה ימים לעשות. הם קוראים לזה היום במכבסת מילים הצבאית השלמת פערים. משהו שהזכיר לי את הסיפורים של יום כיפור כאלה.
המערכת הלוגיסטית שלנו לא פעלה כמו שצריך. זה במגרש הפיקודי, זה עוד פעם, זה לא במגרש... המטכ"ל לא לוקח את הג'יפים, את הרכב שלו עכשיו ונוסע להביא ציוד. צריך לחבור אליהם ולהביא להם. צריך להביא להם דלק ותחמושת ואוכל וזה, ופה בגדים, סמיכות, whatever. מה שצריך. מה אומר לך אלוף הפיקוד? למה הוא לא פותח פשוט צירים? כי יש קושי מבצעי לפתוח את הצירים. אבל אתה חשבת בזמן אמת שהסיבות לא מספיק טובות, זה לא לפתוח. כן. אני חשבתי 100% יש מחיר גם לפתיחת צירים לוגיסטיים, אז נשלם את המחיר. אבל זה לא יכול להיות שבסוף ניקח הרקולסים. בסוף כן עושים את זה, כי זה מה שיש. ונצניח בני, ובמקרה טייס הרקולס, ירד מאחד טיסה, תגיד לי מה, אתם ירדתם בפסים, אנחנו מצניחים פה 3 קילומטרים מהקו, הרקולסים. אמרתי לו, תעשו ותשתקו. מה אני אגיד לו? תראה, אתה יודע שאני לא גדלתי בצבא היבשה. אבל כשאני טס עם בלקהוק ונוחת בסולות ארטילריה, אני מסתכל על סולות ארטילריה, עומדים תותחים, סתם בר בשטח, שטחים פתוחים. כל הפגזים מעורמים בערימות, בלי דיפונים, בלי כלום. תגידו, נופלת פה קטיושה, הרי זה בוקה ומבולקה, סדום ועמורה, טנקים. עומדים טנקים בשולי הדרך. אוקיי, תרדו, תעמדו בעמדה אחורית, תשימו איזה מחפורת. בימ"חים כשבאת, אז ראית פתאום שמוציאים ציודים שהם פחות חדשים. אתה שואל, למה לא מוציאים את כל הציודים החדשים? אמרו, רגע, לא היינו בטוחים. אמרנו, למה לא הוציא אותם? אולי תפסיקו, ואז אנחנו נצטרך עוד פעם להחזיר אותם. יורים פה, נונסטופ. אנחנו לא במוד בט"ש. זה חברים, זה יותר מחברים, זה היו אנשים שהם משפחה שנים. בין כמה אני נראה לך? תחשוב בין כמה בחור שהיה שם, אנחנו מכירים את האנשים שנים, הרבה שנים. לשלם 12 חיילים בכפר גלעדי מקטיושה במערך מנהלתי לא היה מוצדק, בשום פנים ואופן. אבל להגיד לך שזה לא חלק מאירועי מלחמה? כן, זה חלק מאירועי מלחמה. דברים ש... אתה יודע מה? הם כנראה לא יעברו מן העולם. אני אומר זה בצער רב. זה התחיל אצל דוד המלך, בר כוכבא, וזה נמשך בצוק איתן. מה, היינו צריכים לגלות שיש פגזי מרגמה שעפים 8 קילומטרים בצוק איתן? לא, זה כתוב במפרט הטכני. המילה שינוי דיסקט הופיע אצלי בסיכומים יותר מפעם אחת. זה הופנם בסוף, אבל זה הופנם. עם יותר נפגעים ממה שהיה נכון. ילדים נמצאים בסרט, הם לא יכולים להיכנס בתוך בית, ואין פה מקלחת ואין שירותים פה, ואתמול אפילו לא נתנו לנו לאכול, כולם פה היה רעבים פה. זה לא חיים, ראיתי בבקשה, זה מקלט לא בסדר. יש לנו יותר מ-4,000 תושבים, הצלחנו להוציא כ-1,500. זה כבר לוקח 4 שבועות כשבכל יום יורדים 150 טילים על העורף ולא רואים את התחתית של החבית. אמרתי בהתחלה שבועות, זה שבועות, גם 8 או 9 או 10 שבועות זה עדיין שבועות ולא חודשים. אמרתי לחלוץ, חלוץ, תחתוך, אתה הרמטכ"ל. שיחה. אין שיחות כאלה בערוץ 10. גם ראש הממשלה יכול להרשות לעצמו להיות נסער. אני חושב שהוא היה נסער. מדינת ישראל מצליחה במערכה הזאת
וזוכה להישגים מרשימים מאין כמוהם, אולי חסרי תקדים. האיום הזה שוב לא יהיה מה שהיה. לעולם יותר לא יוכלו לאיים על העם הזה שיראו עליו טילים, כי העם הזה התמודד ומתמודד עם הטילים ומנצח אותם. בתום הטקס קראתי לחלוץ, אמרתי לו, תשמע, אני רוצה שתקבל החלטה לגבי פיקוד צפון. היה ברור שיש אי אמון בין אודי אדם לבין הרמטכ"ל. אמרתי לחלוץ, חלוץ, תחתוך, אתה הרמטכ"ל. זאת אומרת, אני יכול לחתוך, אבל אני לא חושב שאני צריך לעשות את זה בשבילו. אמרתי לו, תחתוך. ואז אמרתי, אם אנחנו הולכים למהלך קרקעי, אז אני רוצה שישב ליד, שיהיה עם אודי עוד מישהו. הוא אומר, מה אתה חושב, לשלוח את קפלן, אלוף קפלינסקי, שהיה סגן הרמטכ"ל? אמרתי לו, רעיון טוב. ראש הממשלה יוצא הבוקר לצפון ומבין שרגע ההכרעה מגיע. בטווח הזמן של היומיים הקרובים, אם לא יושג הסדר מדיני בגיבוי בינלאומי, הוא צריך להחליט איך ממשיכים. בפגישה הזאת הייתה אווירה לא פשוטה. זה היה ביקור בהחלט, בוא נאמר, מהדרמטיים ביותר. בקצה השולחן יושב אלוף פיקוד הצפון, שרק לפני כמה ימים הבהיר, הדרג המדיני הגביל אותי. הייתה איזושהי אווירה שקודם כל הקרינו אותה אנשי צבא, של אכזבה, שכאילו מישהו עוצר אותה. מה שיש הוא מצוין, ואפשר לצאת איתו, ורק מה שאנחנו רוצים זה שתיתנו לנו עכשיו לצאת. שלא נתייבש עכשיו שבועות במשטחים. אמרתי דברים קשים, בעיקר אמרתי, רבותיי, מה אתם מדברים על כיבוש דרום לבנון וכל הדברים האלה? תגידו לי, מישהו הגיש לי הצעה כזאת? אני דחיתי איזושהי הצעה כזאת? מבחינה פורמלית, יכול להיות זה נכון, אבל מבחינה מהותית, אין בכלל ספק שהדיון על הפעולה הקרקעית היה מונח לפתחנו. אמרתי, סליחה רגע, מי יוצר אתכם? יש רק דבר אחד. אני לא רוצה לכבוש את דרום לבנון. אני לביצה הזאת לא אכניס את עם ישראל עוד פעם. ברגע שהגדירו לנו מטרות, לאן להגיע, עד לאן להגיע, מה אתם מציעים בכל שלב, מה שהצענו בכל שלב, קיבלנו על זה גיבוי. אודי אדם, היו לו טענות אחרי המלחמה שהוא אף פעם לא הגיע לקבינט, שבדיוני מטכ"ל הוא בדרך כלל היה בווידאו קונפרנס, אפילו שהמיקרופון שלו הושתק. הוא אמר בהחלט את האמירות האלה. מה הוא אמר? האמירות באמת של לומר שהוא לא קיבל את ההזדמנות להציג את התמונה לפי ראות עיניו, אבל לאמירה הזאת יש בהחלט חולשה מסוימת. כי אני הייתי כמעט כל יומיים 3 בפיקוד. אני כמעט בכל מפגש שלי קיימתי שיחה עם אלוף פיקוד צפון. שמעתי את עמדותיו. גלנט היה אמור להיות מפקד פיקוד צפון. עד שראש הממשלה, שגלנט היה ראש לשכה שלו, עשה את הטעות וצלצל אליי ואמר לי שהוא ממליץ שגלנט יהיה מפקד פיקוד צפון. ואמרתי לו, ראש הממשלה, בזה נחרץ הגורל שגלנט לא יהיה מפקד פיקוד צפון. למה? כי ראש הממשלה אסור לו להתערב בדברים האלה. אז גם אם התכוונתי, אני לא יכול לעשות את זה. עכשיו, אודי היה בתוך הליגה של מפקדי פיקודים. זה לא שהוא לא היה חס ושלום, לא ברירת מחדל ולא אילוץ. הוא היה אחד מהגלריה, והם יכלו להיות פה, פה, פה או פה. אחרי הפגישה עם אולמרט, אתה הולך לשיחת 4 עיניים עם אודי אדם, שיחה מאוד משמעותית. כן, זה שיחה לא פשוטה. שיחה. אין שיחות כאלה בערוץ 10. ניסיתי ללכת למודל הכי דומה שישב לי בזיכרון מתולדות צה"ל, וזה מה שהיה בין בר-לב וגורודיש. את גורודיש, אחרי שורה של כישלונות, הדיחו מפיקוד הדרום במהלך המלחמה, ובמקומו מינו את הרמטכ"ל לשעבר, חיים בר-לב.
ואודי הבהיר לי שלא כל אחד הוא מוכן לקבל. וזה מבחינתי היה אור ירוק לזה שהוא מוכן לקבל. שאלה לרמטכ"ל, 30 יום עבור מצב המבצע. מפקד פיקוד צפון, מפקד על פיקוד צפון. והוא נמצא כאן, לידי. למה השאלה הזו נשאלה? אני מזמן את מופז לפגישה. הוא חשב על חסימה של הליטני באופן שיגרום לכך שבעצם החיזבאללה יופתע לחלוטין. הוא ראה בזה איזשהו צעד של שובר שוויון. הסכמתי שהוא יעלה את ההצעה הזאת בישיבת הקבינט, שנולדה למחרת ה-9 לחודש ביום רביעי. ואז התחיל לבצר דיון, שבעיניי הוא היה דיון פסול מעיקרו, שבו שר הביטחון לשעבר, מופז, מציע תוכנית אופרטיבית אחרת. תראה, המערכת הצבאית יש לה תגובה פבלובית. כשבא מישהו מבחוץ, במיוחד אם הוא היה שר ביטחון קודם לכן, והוא מציע הצעה, המערכת הצבאית באופן אוטומטי מגיבה בצורה של דחייה. לא קיבלתי את כל ההתנשאות של כל שרי הביטחון לשעבר, שכל אחד פתאום בא להטיף לי, לא ממופז, שהוא היה האחראי המרכזי למוכנות של צה"ל, לא מבוגי יעלון, שטעה טעות אסטרטגית בהבחנה שלו של טילים מחלידים, לא מברק, שביצע נסיגה חד צדדית ויצר את אותה וקום ששאב לתוכו את החיזבאללה. לא קיבלתי את זה. אני חושב שמה שהם הציעו זה היה הרי אסון, והיה משאיר אותנו בלבנון הרבה זמן. ואני הודעתי במהלך הדיון שאני אינני מוכן שהדיון יימשך, אם תוגש כאן תוכנית אופרטיבית אחרת. החשש מפני פעולה מורחבת גורמת לכך שהישיבה הזאת פתאום מגדה אליה תשומת לב אדירה, אז אומרים לי, קונדי רייס מחפשת אותך. אמרתי, תגידו לו שאני באמצע ישיבת קבינט. וזה ככה חוזר על עצמו פעם ועוד פעם, ובאמצע סולנה מתקשר איתי, וראש הלשכה של ניקולא סרקוזי. זאת אומרת, כל העולם סוער. לקראת סיום הישיבה, אומרים לי, תשמע, קונדי מפוצצת, היא חייבת לדבר איתך. אמרתי להם, אנחנו נעשה הפסקה של 10 דקות, ואני אקיים את השיחה עם קונדי רייס. בכל זאת, זאת אומרת, אתה הרי גם לא רוצה להעליב. אומרת לי, תשמע, אנחנו נערכים להביא את כוח ההתערבות של נאט"ו, של 12,000 לוחמים, תוך תקופה קצרה ביותר. ועד אז אתם לא תעזבו. מה שנראה היה כבלתי אפשרי. שמע, זה משנה את כל התמונה. אני בכל מקרה אקבל החלטה היום, אמרתי לה, על הרחבת ההתערבות. אבל אם את אומרת לי שיש סיכוי שההחלטה תתקבל או הערב או מחר בערב, אני אקח את זה בחשבון. ואז הקבינט מקבל החלטה להסמיך אותי ואת שר הביטחון להחליט, בעצם, תראה, כשזה אותי ואת שר הביטחון, אז בסוף זה אותי, כן? כי בסופו של דבר הקבינט זה ראש הממשלה. ראש הממשלה לא רוצה, הצעה לא עולה. ראש הממשלה רוצה, הוא מעביר את ההחלטות שהוא רוצה. כוחות גדולים של צה"ל כבר ערוכים לאורך גבול הצפון, ובצה"ל אומרים, אפשר להגיע עד לנהר הליטני בתוך שבוע ימים. השאלה כעת היא מה ישיג את מה? לחימת צה"ל בעומק השטח על כל המשתמע ממנה, או הסדר מדיני שישים קץ למהלך. צלצלתי לדן חלוץ. אחרי ישיבה, ב9 בערב. אחרי ישיבה, כן. ואמרתי לו, בוא תשקול עוד פעם, בוא תחשוב עוד פעם, בוא תראה, בוא תהיה בטוח. אני רוצה להיות משוכנע, שקיבלתי את העצה הכי טובה. מה הוא אומר לך בעצם? הוא אומר לי שמדברים על זה שהאלטרנטיבה הזו מדברת על שאנחנו מציעים, תביא ל-400-500 הרוגים. אמרתי לו, צבא, אין כזה דבר שהוא מציג לדרג המדיני. מספרים עתידיים שנפגעים. אתה הסברת בצורה מפורטת למה התנגדת למהלך קרקעי כל הדרך. למה בעצם אז אתה ממליץ לממשלה בכל זאת ללכת למהלך קרקעי? למה אתם משנים את דעתכם? תועלנו לתחושה הזו, כולנו. שאנחנו קרובים להשגת איזשהו הסכם, אבל צריך מהלך מסיים.
זאת הייתה התכלית של המבצע. היא לא נועדה לכבוש עוד שטחים. לא קיבלתי את ההנחה שיש סיכוי שיצא מסמך מדיני ללא המבצע הקרקעי, כי ראיתי פעם אחר פעם איך בכל פעם הבטיחו שהנה המסמך המדיני מסתיים, ושוב נדרשנו לפסק זמן מסוים, ושוב נדרשנו לעוד עיכוב. פרץ, במידה מסוימת, א', מושפע מהמציאות האובייקטיבית. הוא רואה את הדברים, הוא רואה שההישגים של חלק מהיחידות הם לא עולים בקנה אחד עם הציפיות. אין על זה ויכוח. המפקדים בשטח מרגישים שהעסק הולך ובורח להם ממקצות האצבעות. אתה זוכר? בטח שאני זוכר את זה, וחלוץ מה אומר לי? וחלוץ אומר לי, הם רוקעים ברגליים. הם בשטחי כינוס, זה מסוכן. ואז אני אומר לו, תגיד לי, מי אמר להם ללכת לשטחי כינוס? תזיז אותם אחור. מה קרה? מהיום שגייסו את החטיבה לפני שבועיים, החיילים מלאי מוטיבציה, מבינים שזאת מלחמה על הבית. לא מפחיד? לא מפחיד. להיכנס, לעשות מה שצריך לעשות, ולצאת. הסיטואציה הזו היא לא טובה. כי אי אפשר לשמור מתח מבצעי בפיק גבוה לאורך זמן, או שאנחנו מחליטים לנסוע, או שאנחנו חדלים. ואז אני אומר לחלוץ, אתה יודע מה? אתה אומר לי שהאוגדונרים רוקעים ברגליים והם מאוכזבים? אתה יודע מה, אולי אני אדבר איתם. והוא אומר לי, אתה יודע מה, זה בסדר. הרמטכ"ל היה על הקו, ואני מדבר עם 3 האוגדונרים. אני אומר להם, תראו חבר'ה, אלמלא החיילים ואתם רקעתם ברגליכם, הייתי מאוכזב. אני מאוד גאה בעובדה שאתם כולכם שוחרים לבצע את הפעולה וכו' וכו'. אני ראש הממשלה, התמונה שאני רואה היא יותר רחבה ויותר מורכבת. ראש הממשלה אומר להם, תגידו מה, אתם לא יכולים לחכות עוד קצת? מתי שיגידו לו שהם יכולים לחכות עוד קצת? מפקדי האוגדות לא יגידו לראש הממשלה משהו אחר ממה שהוא רוצה לשמוע. הם מנומסים, הם גדלו בצבא ההגנה לישראל. הם מדברים עם ראש הממשלה, מה הם יגידו לו? בוא הנה, לכל הרוחות, אתה פחדן. אתה מתקשר אליו ביום חמישי איזה 4 או 5 פעמים, ואתה אומר לו משפטים בנוסח, תשמע, יש מדינות שבהן שר הביטחון מוסמך לתת אור ירוק למבצע כזה. יש רחש בחש באוגדות, זאת אומרת, אתה מפעיל עליו לחץ, מכבש די משמעותי. נכון מאוד. אני חושב שהתגובה של חלק מהגורמים האלה הייתה תגובה שהיא לא הייתה תגובה למצב האובייקטיבי, אלא הייתה תגובה למצב רוח הפסיכולוגי שלהם, וגם לתגובות שהם שמעו מהצד. שאמרו להם, מה, אתם לא מכריעים וזה לא הולך בכוח, אז נפעיל יותר כוח. עכשיו, אני הסקתי מסקנה הפוכה. מהכשלים האלה הבנתי שככל שאני אכניס יותר כוח, ככה אני אאבד יותר אנשים, מבלי שאני אביא את ההישגים שאני רוצה. ב10:30 בלילה, לבני התקשרה איתי והודיעה לי שהיא עולה על מטוס לאום. אמרתי, מה את הולכת לעשות שם? אז היא אומרת, אני הולכת לגמור את המשא ומתן. אמרתי לה, ציפי, משא ומתן מתנהלים, לא כש-15 איש יושבים לך על הראש, אלא כשצריכים זמן להתקשר, ואז צריכים זמן לחשוב, ואז צריכים זמן לחזור וכו', וזה, אני לא רוצה שאת תיסי. גם חשבתי שזה לא סביר, שב-10:30 אני אקבל הודעה שב-11 עולה על מטוס ונוסעת לארצות הברית. היא כעסה. אז היא אמרה, אתה אוסר עליי לנסוע? אמרתי, אני לא מאשר. אני לא מאשר. אתה יכול לחשוב על סיבה עניינית לא לאפשר את נסיעתה של לבני לניו יורק? ממש קשה לי להבין. תחפש בכל זאת, משהו. לא הצלחתי. דנים בטיוטה, והמסלול הוא המסלול שאנחנו רוצים אותו.
והם נפרדים ב-2 בלילה. היה לי כלל, אם השמיים לא מתמוטטים, כשאני כבר הולך לישון, לא מעירים אותי. אלא, למה? יותר חשוב שאני אהיה רענן בבוקר, מאשר שאני אקבל עוד ידיעה מסוג הידיעות שכל אחד חושב שהוא מציל את האנושות אם הוא מעביר לך. צריך לשמור על איזה איפוק בקור רוח. זה הדבר הכי חשוב בניהול מערכה מן הסוג הזה. מתקשר דני גילרמן, והוא מעביר ידיעה ממקור אמריקאי בכיר מאוד. ג'ון בולטון, אנחנו יודעים לימים. אני לא רוצה ידיעה שהאמריקאים מוותרים לצרפתים ומוכנים לנסות להעביר הצעת החלטה שהיא שונה מהצעת החלטה שהם דנו בה איתנו. סטובה אומר, רגע, מה אני אעיר עכשיו את ראש הממשלה? שישן עוד 2 שעות, זה חשוב ביותר. והוא צדק. כשאני קם בבוקר, חשכו עיניי. כנראה שהעובדה שהמתנתי עד עכשיו, מתוך הענות לפנייה של קונדי רייס, פורשה על ידי גורמים אירופאים כאיזשהו היסוס ישראלי, והם אמרו, אנחנו ניכנס בתוך הסדק הזה. מגיעה שיחת טלפון מעמוס גלעד. הוא אומר לי, תשמע, יש בעיה קשה, יש משבר, האמריקאים משכו את ההצעה שלהם, יש הצעה צרפתית שהולכת להיות הצעה מאוד מאוד קשה מבחינת מדינת ישראל. הרמתי טלפון לראש הממשלה, ואמרתי לו, אדוני ראש הממשלה, אני מבקש לתת אישור לקוחות לצאת לשטח. חייבים לעשות את המהלך. והוא אמר לי, תשמע, אולי אני בכל זאת אקיים כמה שיחות התייעצות. אני אמרתי לו, אדוני ראש הממשלה, זה לא רגע שבו נוכל לגלגל את האחריות למישהו אחר. נדמה לי שבשיחה האחרונה, באיזשהו שלב אמרתי לו, בוא תעלה לירושלים. ואז החלטתי שאני נוסע אליו הביתה. ידעתי שכשהוא עולה, אמנם הוא יכול להתקשר מטלפון היד, אבל זה 1.5 שעות שבה אני יכול לגבש את עמדתי. אני רוצה להראות לכולכם את אחד הדברים המדהימים, כאילו הציבור הישראלי קיבל מכה בראש ביום אחד. רק שבוע שעבר 60% אומרים שאנחנו מנצחים, אתמול רק 20% אומרים שאנחנו מנצחים. תראו את פרץ, מתרסק, בן אדם שמאבד 30% תוך שבוע אחד, תראו את אולמרט, בתוך שבוע. ה-74% זה שבוע שעבר, עד השבוע 48% על פי סקר הארץ, דיאלוג. הגעתי אליו בסביבות 2 אחר הצהריים. באמת ראיתי ראש ממשלה מאוד מאוד, איך לומר, מבין שמדובר ברגע מאוד דרמטי, היסטורי. זוכר משהו מהפגישה הזאת? התלבטנו, אמרתי לו, תשמע, יש פרטים לכאן ולכאן. זה היה שיח לא פשוט. גם ראש הממשלה יכול להרשות לעצמו להיות נסער. אני חושב שהוא היה נסער. אבל אתה יודע מה, אני לא מתווכח. ראש הממשלה ניסה בכל אותן שעות להשיג את נשיא ארצות הברית. למה? משום שהרמטכ"ל אמר לי שמוכרחים להגיע לשטחי הכינוס שמהם נכנסים באור יום. ראיתי שעד המועד, שהוא המועד המאוחר למתן ההוראה לחיילים להתארגן, אני לא אספיק לגלגל את זה עם האמריקאים. הפעילו את כל המערכת, כולל המערכת המיוחדת שקיימת אצלו. הנשיא בחווה שלו בטקסס, שזה שעה מוקדמת מדי בשביל להתקשר איתו. קונדי הייתה בטיסה, אי אפשר היה להשיג אותה. עד לשעה שאני עזבתי את המקום, השיחה לא הסתייעה. בסביבות השעה 4:15, ראש הממשלה אמר לי, אוקיי, תן הוראה לקוחות לצאת לשטח. אתה מתקשר למופז, ומופז הוא מאוד ביקורתי על ההחלטה לצאת. בסדר, קיבלתי את הלגיטימיות של העמדה שלו. אבל הוא אומר לך משפט קשה, כמו מה תגיד למשפחות השכולות. כן, הייתה החלטה כבדה, אבל קיבלתי אותה. לא חשבתי שאני יכול לסחור אותה.
טורבו התקשר לסטיב הדלי, ב-5 הוא השיג אותו, אבל ב-5 כבר הפקודה ניתנה. סטיב הדלי אמר לטורבו, אני חייב לומר, למען ההגינות, הוא אמר לו, תראה, אני לא רואה מה תרוויחו מזה, כי אני אומר לך, בסוף תגיעו לאותה הצעת החלטה. אבל טורבו אמר לו, אנחנו לא ראינו שהגענו להצעת ההחלטה הזאת עד עכשיו. ואני לא יודע מה יקרה אם אנחנו נפסיק. ידיעה דחופה שמגיעה מניו יורק, חברות מועצת הביטחון הגיעו להסכם על הפסקת אש בלבנון, וייתכן שהוא יובא להצבעה כבר הלילה. קונדי יושבת מול הטלוויזיה ב-9 בערב שעות היא רואה את הכוחות שלנו. היא רואה את הכוחות נכנסים, והיא לא יודעת להכיל את כעסה, כאילו מה אתם עושים. ואז היא מתקשרת אליך. היא נותנת ביטוי לכעס הזה בשיחה? אני אמרתי לה, תשמעי, אני לא יכולתי להמתין עד שאתם תהיו מוכנים ועד שאנחנו נגבש, וזה עוד לא נוסח סופי. העובדה היא שהם לא היו פועלים בקצב הזה, אלמלא הם ראו בטלוויזיה את הכוחות נכנסים. זה בדיוק מה שעזר לעניין הזה. הנציגים הערבים של הליגה הערבית, הם עומדים מאחורי כל ההצעה הזאת. מחכים לנאום נסראללה בקיצור. נסראללה יאמר שהוא בטח הצליח. 9 בערב יש עסקה במובן שיש הסכמה על הטיוטה. למה ב9 בערב לא עוצרים? אם אנחנו היינו מסכימים, היינו בהחלט עונים לתחושה הזאת שחיפשנו שמועצת הביטחון תציל אותנו. הנה, נתנו להם אפשרות, הם יחטפו אותה בשני ידיים. היה צריך להיות ברור שמי שדורש את הפסקת אש זה ממשלת לבנון, זה החיזבאללה. כל ההתנהלות שם היום בבוקר הייתה ביזיונית. 3 מפקדים השתוללו שם כמו לא יודע מה. לא היה סדר, לא היה זה, לא היה היגיון גם בדברים. יושב בתוך חדר, בחיית רבאק. כן. רואים להעיף אותך בשמיים, יורים עליך. הרגו לך בן אדם, פצעו לך עוד איזה 4, אתה מבין בכלל את היחסי כוחות? מה היה פה היום? היית צריך לשטוף את כל הכפר. ירו עליך 4 יריות, נכנסת לחדר, לא עשית כלום. גם כאן חיל האוויר, תוריד את הכפר הזה, תמחק אותו. תן פה 2 פצצות, כמו שיש לך פצצות. מחכים להסכם. מקווים שרייס תלחץ יותר. ואז התקשר איתי קופי ענן, ושאל כמה זמן אתם צריכים כדי, מהרגע שתתקבל ההחלטה ועד שאתם עוצרים, סטופ. ואז אני אומר לו, אני חושב שאחרי 60 שעות זה הזמן להפסיק. ראש הממשלה הודיע לי שאכן השיחות מתקדמות לכיוון הנוסחה האמריקאית. אתה זוכר את השיחה הזאת בשר הביטחון ב-10? הוויכוח היחיד שנשאר זה השעות. אני התעקשתי שאם אפשר להשלים לנו את ה-96 שעות. אני זוכר שהוא התעקש על 96 שעות ושאני לא קיבלתי את זה. כשאתה אומר לו שאתה לא רואה טעם להמשיך בלחימה, אתה מתכוון למה? שבהנחה היא שתתקבל ההצעה של האו"ם, ואז אין טעם להמשיך את זה סתם. ב3 לפנות כי אני לא רציתי לכבוש שטחים בלבנון ולא התכוונתי לכבוש שטחים בלבנון ולא התכוונתי להישאר בלבנון. זה צריך להיות ברור. זה היה, הייתי אומר, הקו המנחה מלכתחילה. זה לא מקום שאתה שוקל אולי להפסיק את המבצע, להגיד, אוקיי, עכשיו יש החלטה, למה אני צריך... אני עוד לא יודע באותו רגע מה יגיד החיזבאללה. מעבר לדברי הרהב של נסראללה, אני חושב שבסופו של דבר, ממשלת לבנון והחיזבאללה כרגע רוצים לזרום הלאה אל התהליך המדיני. ביממה האחרונה הנחית צה"ל מאות חיילים בעומק לבנון באמצעות עשרות מסוקים. זהו מבצע הנחיתה הגדול ביותר מאז מלחמת יום הכיפורים. הלחימה בדרום לבנון נמשכת ולצה"ל היו מספר נפגעים בשורה של תקריות. שבת בצהריים אני מגיע למשרד הביטחון, מקבל דיווח שמתכוונים להמשיך את שלב ב' של המבצע, המסקה של כוחות מאוד גדולים. אני לא הבנתי מלכתחילה למה היה צורך במטס הזה. אלה היו רגעים מאוד מאוד משמעותיים. הרגע הזה לפני הפסקת אש, ואני מבקש לעשות על זה דיון נוסף, ומחליט לכנס הערכת מצב למרות שהרמטכ"ל איננו. עכשיו אנחנו מארחים באולפנינו את רמטכ"ל, רב-אלוף דן חלוץ, ערב טוב לך, שלום רב. ערב טוב, שלום וברכה. על פי מה שדווח לי, הרמטכ"ל היה באיזה אירוע תקשורתי. אתה, לפי מה שאני מבין, לא נמצא בדיון הזה. קפלן נמצא שם. ביקשתי שיעלו את קפלן מנקודת הימצאו בצפון. אתה אומר, הרמטכ"ל לא היה כי הוא היה באירוע תקשורתי.
שזו דרך מאוד אולי עדינה לומר, שהרמטכ"ל במקום להיות בדיון אצל שר הביטחון, שרוצה לדון מחדש במבצע המסקה סופר חשוב, נמצא בריאיון בערוץ 10. להערכתי, יכל בהחלט לשקול לוותר על הרעיון הזה ולהגיע לדיון הזה, אבל מרגע שהוא החליט את החלטתו, לא ראיתי שום סיבה לחייב אותו, כי הסתפקתי בגורמים שהיו איתי כדי לקבל החלטה. קפלן נמצא שם, הוא מדבר איתי, ואני אמרתי לו שלא, לדעתי לא נכון להפסיק כניסה הטסה. אמר לי, אני תומך בעמדת הרמטכ"ל להמשיך את המבצע. אז הודעתי, אני נותן לכם אור ירוק. הרמטכ"ל הגיע, היא הביעה מורת רוח מהעובדה שהיה דיון נוסף. תוך כדי הערכת המצב, ממש לקראת סופה, התחילו להגיע ידיעות על מסוק. מסוק של צה"ל שנפגע בדרום לבנון. יש נפגעים? החיזבאללה בעצם לוקח אחריות על הפלת המסוק או הפגיעה במסוק. הם טוענים גם שהם ממשיכים לראות לעבר הכוחות המחלצים. ואז הגיע אליי הרמטכ"ל ואמר לי, תשמע, אני מבקש לבטל את המבצע, לעצור את המבצע. אני לא זוכר כזה דבר. אמרתי לו, הרמטכ"ל, אני מאשר את הביטול שלו כי אנחנו נמצאים לפני הפסקת אש, אבל אם המבצע הוא כל כך חיוני, גם אירוע מסוג זה לא יכול לשנות את המתווה כולו. מבצע הטסה לא פסק. היסעור היה האחרון, זה היסעור האחרון של מבצע הטסה. כל הכוח שהיה צריך להיות מונחת על ידי היסעורים מונחת. היה שיקול צבאי של המערכת הצבאית, שאני לא חשבתי שאני צריך להתערב בו. אני חושב שבדיעבד, העיתוי שלו לא טעם את ההתפתחויות בשטח, ולכן הוא היה מיותר. אבל האחריות היא אחריות שלי. האחריות תמיד לכל מה שקרה. 24 חיילים הרוגים ביממה אחת. תקרית ראשונה בכפר קנטרה, שם נהרג חייל מפגיעת טיל נ"ט, אחר כך קרבות קשים באזור אנדוריה מעבר לסלוקי עם 3 הרוגים. המעבר הזה של הסלוקי הוא מאוד לא פשוט. המטרה היא לעבור את הנחל הזה כשמסביב ערוכים המון מחבלים שמבצעים ירי נ"ט וירי נקל על הכוחות. צרורות כל הזמן אתה שומע את הצרורות. שומע, מטפטפים, נ"טים, אני כבר לא יודע מה... אני לא כל כך חושב כבר מה יורים עליך. גיהנום. אתה רואה את המוות בעיניים, לוחץ לו את היד. זה באמת שבת די מזעזעת מבחינת מספר נפגעים. איך אתה חווה את השבת הזאת? אני נמצא בביתי ומקבל כל הזמן דיווחים ומעכל אותם. 2 קצינים, 3 חיילים שנהרגו הבוקר בקרבות בדרום לבנון, חלקם מפגיעה של פצצת מרגמה בטנק של צה"ל, חלקם מפגיעת שוב טיל נ"ט בטנק של צה"ל. בנוסף להם עוד 25 פצועים, 4 מהם במצב קשה. הממשלה לא יכלה לבקש מועד גרוע יותר לאישור הסכם להפסקת אש בלבנון. מספר ההרוגים בחזית הלך ועלה בכל שעה. צה"ל עוד לא הצליח להציג את תמונת הניצחון שאותה הוא מחפש. מאוד מאכזב. ציפינו ליותר, ציפינו שתהיה עמידה על העיקרון של לפחות קבלת עוד חיים, לפחות. כל הלילה זו עוד הייתה מלחמה, הצפון כולו רעד, כשצה"ל, כך נראה היה, יורה את כל מה שיש לו. זימנתי לדיון את הצמרת הביטחונית, ואז הם אמרו שביום שני, ב7 בבוקר, אנחנו נחזור לקו הכחול. אמרתי, תגידו לי רגע, מה, השתגעתם? אנחנו עשינו את כל הפעולה הזאת כדי לחזור, ומה יהיה אם החיזבאללה יחזור מיד עד ל-20 מטר מהקו הכחול, אז מה השגנו? לא הייתה כוונה, דרך אגב, להסתלק, להשאיר את השטח בוואקום.
אבל להוציא את מרבית הכוחות החוצה. כן, זאת הייתה הכוונה. ולהשאיר נוכחות סמלית על מנת להעביר מקל ליוניפילים למיניהם. די הפתיע אותי העניין הזה, אבל אני אגיד לך מה. תראה, גם על החבר'ה האלה, בסופו של דבר, העניין האמוציונלי, המספר הנפגעים, גם הפצועים, גם ההרוגים, פעל את פעולתו. ההמלצה הזאת שלכם היא קצת חותרת תחת ההיגיון של המבצע הקרקעי, כי אם יש מהלך קרקעי שנועד בין השאר לתפוס עמדות ולחכות עד שיגיע צבא דרום לבנון, אז זה שאתם אומרים, בוא נלך לקו כחול ונשאיר נוכחות סמלית, זה כאילו להגיד, מלכתחילה לא היינו צריכים לבוא לשם. המהלך הקרקעי נועד לשרת את חתימת ההסכם. בוא, נועד להגיע למצב שבו נחתם הסכם. את זה הוא השיג. בדיעבד, חבר'ה שלנו נתקלו בלוחמי חיזבאללה, וחיסלו אותם, בכלל לא המתינו שנייה. איך שהם ראו לוחם חיזבאללה, הרגו אותו. והם לא הגיבו. העובדה שהם לא הגיבו היא דרמטית. קבלו, החל מהשעה 8 נכנס לתוקף הסכם הפסקת אש. אשרו לפי פקודה עבור. כאן 15 א', הישר. כאן גרידה הישר. אקדח הישר. כבר במהלך הלילה החלו חלק מהכוחות לצאת מלבנון. כל הכבוד, כל הכבוד! אף אחד לא רוצה להישאר שם, ואף אחד בטח לא רצה להיות החלל האחרון לפני הפסקת האש. כמה שעות, הם התאפסו, נחזרו למציאות. תבינו מה קרה שם, נראה לי שהחיוך קצת ירחק, אבל עכשיו זה בסדר, כל עוד מפגישים שמחה זה בסדר. נראה לי שזה ישתנה עוד מעט. למה זה ישתנה? יש 12 הרוגים לחטיבה. בוש מתקשר ואומר, היי בדי, how are you? במבצע טקסני כזה, היי בדי, אני חבר, מה נשמע? אני אומר לו, בסדר. ואז הוא אומר לי את המילים הבאות. הוא אומר, אני מקווה שאתה לא נפגעת, שאני לא התקשרתי איתך כל המלחמה. אני אומר, לא. הוא אומר, תקשיב, אני ידעתי שאתה עושה מלאכה קדושה. אלה שרצו שאני אדבר איתך, רצו שתפסיק. אני בשום פנים ואופן לא הייתי מוכן לדבר איתך ולהגיד לך, להפסיק לפגוע באלה שרוצים לפגוע באזרחי ישראל, כמה שאתה רוצה, עד הסוף. זה פרי של יחסים שבונים עם נשיא של מדינה. אתה מתלבט. לאיזה אירוע אתה הולך, לאיזה לא. תוך הערכת מצב, הרמטכ"ל אמר, שוק המלה, הבורסה תפרוץ. זה הכל באמת קשקוש אחד גדול. אם הוא הגיע למסקנה הזאת, אז אני מוחה לו שהוא לא בא לבקש סליחה. היו כשלים רבים. כשלים בזיהוי האיום, כשלים בהיערכות לקראת האיום הזה, כשלים בניהול המלחמה. יושב ראש האופוזיציה זכה למחיאות כפיים לא שגרתיות מהמילואימניקים שישבו באולם. הממשלה הזו בול תיבול ופול תיפול. השאלה רק כמה איסורים אנחנו נצטרך לעבור עד שזה יקרה. זו לא מחאה אותנטית. מחאה אותנטית יודעים לזהות. מחאה מאורגנת, פוליטית. שתוכנית העבודה, אתה מכיר אותה בטח כמוני, אתה ראית אותה. שיצאה מהמחשבים של נפתלי בנט וביבי נתניהו, שהיו אז באופוזיציה. תראה, אני עושה פה הבחנה בין אנשים כמוך, למשל, שאני חושב שטעית, אבל אתה פעלת, משום זאת הייתה דעתך, לבין אנשים שמימנו אותם. הוקם מטה על ידי הליכוד, בראש המטה עמד אלוף עוזי דיין. המטה הזה גייס כספים גם ממקורות פנימיים פה בארץ, כולל מועצת יש"ע, וגם ממקורות של חוגי ימין בארצות הברית. ידעת בזמן אמת או זה בדיעבד? חלק ידעתי בזמן אמת. אבל אתה לא יוצא נגד מילואימניקים, כפי שאתה לא יוצא נגד משפחות שכולם. ועדת וינוגרד באופן בסיסי. יש 2 אנשים שהערכתי, ויש 3 אנשים שלא הערכתי, ואינני מעריך יום היום. לא את יחזקאל דרור, לא את וינוגרד,
ולא את עינן. אלה 3, אני לא רוצה להשתמש במילים, נגמר. זהו. אחד מהאנשים היחידים במדינה הזאת שהוא מעבר לכל מחלוקת וויכוח, אמר לי, תראה, 40 שנה מסתובב פרופסור אחד עם כל מיני תיאוריות על אסטרטגיות מדיניות, ואתה הלכת ושמת אותו בוועדה כדי שהוא יגיד לך איך צריך להתנהג. בשביל מה עשית את זה? איזה שטות זו. פתאום אתה מתלבט. לאיזה אירוע אתה הולך, לאיזה לא. זה לא דבר פשוט. גם פתאום המשפחה שלך נחשפת לזה. אתה רואה את התחרות הזו בין כל הגורמים, מי מצליח להכות יותר, בעמיר פרץ. אתה רואה כמה זה לא מאוזן, כמה זה חסר פרופורציות. אבל הייתי בנחיתות ציבורית כל כך קשה. מי היה מקשיב בכלל? מי היה מקשיב? הייתי נשמע כמו איזה אחד ממורמר שבא לחפש לעצמו מקומות להביע את התסכול שלו. אני לא שם. אני עשוי אחרת לחלוטין. 6 חודשים רמטכ"ל לא היה בביקור באיו"ש. מה, אתה חושב שהם מתבדים למטה? הם שואלים איפה הרמטכ"ל, מה הוא עושה? לא הבנתי מה בדיוק הוא רוצה. זה הכל באמת קשקוש אחד גדול. הייתי בפיקוד צפון יותר פעמים ממה שבוגי היה פיקוד צפון בכל קדנציה שלו, אז מה... וזה במשך חודש וחצי, אז אני לא יודע על מה הוא דיבר בדיוק. אלופים שמעו מהרמטכ"ל באותו יום בהערכת מצב. בתוך הערכת מצב הרמטכ"ל אמר, שוקם הבורסה תיפול. ואחרי זה הם שומעים שהוא עשה את מה שהוא עשה מול הברוקר שלו, מול הבנקאי שלו. עשו לי דבר שרק אנשים עם מוח מעוות יכלו לייחס לי. יומיים לפני המלחמה הרמתי טלפון לפקיד הבנק ואמרתי לו, תמכור את זה. הוא אמר לי, אין לי זמן להתקשר לך מחר. המחר היה ה-12 לחודש. בין הערכת המצב, כשעליתי למשרדי, המזכירה שלי חיברה, אני לא אמרתי לה את מי לחבר באותו רגע, והיא גם לא הפעילה את שיקול הדעת. בדיעבד, שיחה כזו לא הייתה מתקיימת. אבל מישהו היה על הקו, עניתי לו. והוא פגע בי כי הוא העמיד דבר אחד שבעיניי הוא החשוב ביותר, זה את סולם הערכים שלי למבחן. והשאלה הכרעה, לא הכרעה, אני מציע להסתכל קצת על ההיסטוריה שלנו. מלחמת לבנון השנייה, שלכולנו הייתה ביקורת מוצדקת על חלק מהדברים, בהישגה כבר 8 שנים של הרתעה. היום, כשיושב בפוזיציה הזו, הוא מבין, אולי יותר טוב, שמה שהוא עשה, היו דברים שלא יעשו. אם הוא הגיע למסקנה הזאת, אז אני מוחה לו שהוא לא בא לבקש סליחה. אם הוא מלין על זה שבנט וכל החבורה חותרים תחתיו ומוציאים דברים מקשרם, דייני. هلا بتسأليني إنه طيب لو كنت 11 تموز بتحتمل ولو 1% إنه عملية الأسر بتوصل لحرب كالتي حصلت بتروح بتعمل عملية أسر بقول لك لا. התנדבת פה? התנדבתי, אני עושה זמן מילואים במרכז הגולן. אני לא מתראיין, אז זה לא... אל תנצל את זה. דיברו עכשיו הרבה על זה שעכשיו מבינים טוב יותר את המלחמה ההיא של 2006, ובעצם מתרפקים עליה עכשיו כהישג הנדרש פה, בסבב הזה. השמיצו את מלחמת לבנון, אני חושב שהיום צריך לבקש סליחה בעיקר מהלוחמים. וגם ממך? אני לא... אני שירתי עניין, אני שלם מה שעשיתי. תודה רבה, אודי. בבקשה. הבוקר כינסתי את פורום המטה הכללי של צה"ל לישיבה קצרה שלא המניין, ובה דיווחתי להם על החלטתי לסיים תפקידי. ובסוף אתה מקבל את ההחלטה, אתה לבד. שהכל נמוק, כולם יצאו, אתה נשאר לבד בלשכה רגע, מסתכל מקומה 14 על תל אביב, רואה את החבר'ה שותים קפה ואומר, מה אני עושה פה עכשיו? אולי אני יכול לרדת רגע. בסוף המסדר, שאתה
אתה נפרד מצה"ל, מחכה לך מפקד מחנה מטכ"ל, פותח לך את הדלת, מצדיע, אתה עולה, טורק את הדלת ואתה גולש החוצה. זה הרגע שבעצם מסתיימת תקופה. אני חושב שראש הממשלה חייב לנתק את עצמו מהניהול היומיומי של הממשלה. דעתי שהתפטרות היא הדבר הנכון מבחינתו. אני מחלק את הקרדיט הזה קודם כל עם כל לוחמי ומפקדי ישראל. הם הביאו את ההישג הזה, והמפקדים שלהם. וכולל אלה שמתחו עליהם ביקורת, והרמטכ"ל בראשם, הם הביאו את ההישגים האלה, הם נלחמו, הם פיקדו. ואמיר פרץ, שהיה שר הביטחון, שגילה גם הגינות וגם נאמנות וגם יושר. ואם יישאר משהו עוד בשוליים,